שלום, היום אני רוצה להציג לכם את המכונה שלנו. למכונה קוראים המכונה החסכונית. עכשיו אני אסביר לכם מה המכונה עושה. כמו שאתם רואים, זאת מכונת כביסה. כמו שכולנו יודעים, כל מכונת כביסה מוציאה מים אחרי שימושה. אז מה שהמצאנו זה בעצם מכשיר שעושה את הדברים הבאים. ראשית, המים יוצאים ממכונת הכביסה, עוברים דרך צינור, מגיע לגיגית. שנית, מהגיגית יוצא עוד צינור, שדרכו מגיעים המים לפיית הצינור. בנוסף לכך, המים יוצאים מפיית הצינור ומשקים את הדשא. אבל יש עוד דבר אחד. אחרי חודש מאי, נוכל להשקות את הצמחים בכמות מוגבלת מאוד. לכן מכונתנו תעזור. זוהי בעצם המכשיר שלה. אבל אתם בטח שואלים את עצמכם איך להשקע את הצמחים עם מי סבון. אז לא, הבאנו קופסה של כדור מיוחד שמכניסים למכונת הכביסה והיא במקום סבון. וכך המים נשארים נקיים ואפשר להשקות איתם. אבל איך חשבנו על הרעיון? מכונה חסכונית? אז ככה, קודם כל חשבנו על הבעיות בארצנו, הגענו למסקנה שבזבוז המים היא הבעיה הגדולה ביותר בישראל. שנית, התחלנו לבנות את הדגם. העלינו רעיונות, בחרנו פתרונות, תכננו ובנינו את הדגם. בנוסף לכך, עשינו חקירה על החומר, בדקנו פתרונות באיזה חומרים להשתמש, מה המידע חסר כדי לפתור את הבעיה. ולבסוף, ערכנו את הדגם, ערכנו את הבעיה, ערכנו את החקירה ואת הרעיונות. ולבסוף, את הדגם, וכך יצרנו את המכונה החסרונית. אוקיי, אבל אתם בטח שואלים את עצמכם. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך תפקע את השאלה? איך נשקע את הצמחים? יו, לא מה נשמע! עצרי! ראשית, המים יוצאים ממכונת הכביסה,